זה קרה בבוקר, שבת 1 באוגוסט 1831. היום הזה הפך ליום הכי חשוב בחייו של אמריקאי בשם וויליאם מילר. ביום זה קרה משהו ששינה את חייו ואת העולם לגמרי. כנסו! או, אחייני היקר. שלום דוד ויליאם, הפסטר שלנו לא יכול לדרוש דרשה מחר, ואבא מבקש שתבוא אלינו לספר את מה שגילית בכתובים. לגבי הנבואות על בואו השני של המשיח. אתה תבוא? וויליאם מילר נולד בשנת 1782 במדינת מסצ'וסטס בארצות הברית. הוא היה בן הבכור מתוך 16 ילדים שהיו במשפחתו. אמו של וויליאם מילר תמיד חינכה אותו באמונת אדוני, תוך כדי למידת כתבי הקודש ותפילה. בגיל 21 מילר התחתן עם לוסי סמית ועבר לחיות לוורמונט ביחד עם אשתו. אך הרחק מביתו ואמו, מילר נטש את האמונה וחזר בשאלה. הוא טען כי אדוני הוא שליט אכזר שבלע את העולם ויותר לא אכפת לו ממה שקורה על האדמה עם כל האנושות וכל בוראיו. ולכן הוא הפסיק להאמין בישוע המשיח ובכוחם של כתבי הקודש. למרות כל זה, וויליאם מילר היה אדם נדיב ואמיץ. הוא שירת בתוך קצין במשטרה בעירו. ב-1812, בזמן המלחמה בין בריטניה לאמריקה, מילר התקדם בסולם הצבאי עד לדרגת סרן. בקיץ 1814 הוא השתתף בקרב מכריע שבין שני הצדדים העוינים ליד פיטסבורג. הצבא האמריקאי נאבק בחיילים הבריטים המקצועיים שמספרם היה פי 3 ממספר האמריקאים. אך להפתעת כולם, האמריקאים ניצחו בקרב זה, וגרם למילר לחשוב על כך שניצחון הוא תוצאה של פעילות כוח על לא אנושי. ב-1815 מילר בנה את ביתו סמוך ליער ועבר אליו. למרות שעכשיו מילר האמין ביצור על שולט על הכל, הוא היסס בכך שספר מקרא הוא התגלות אלוהים לאנושות. יום אחד מילר הגיע למסקנה שהוא אדם חוטא, ואכן אשם בכך שעובר על החוק האלוהי של 10 הדברות. הוא הריב איך יצור קם ושלם כמו אלוהים יכול לסלוח את החוטאים. למזלו הוא הצליח להבין את הטבע הרחום של האלוהים ולהאמין במשיח שהוא שלח על מנת לכפר על מעשינו. אך הוא עדיין לא היה בטוח שהמשיח אכן קיים. כאן, בקהילה זו, ב-1816, מילר חזר בתשובה וקיבל את ישוע בתור המשיח והמושע שלו. הוא האמין בכוח כתבי הקודש שקרא כל יום והחל בחקירתם. מילר שם בצד את כל הספרים חוץ מספר מקרא עצמו וסימפוניה, וחקר פסוק פסוק החל מספר בראשית. 2 הוא חקר את המקרא ביסודיות. המשימה הזאת כל כך משכה אותו, עד שהוא בילה ימים ולילות בקריאת המקרא. ומה היו תוצאותיו של החקר ב-1818? אני בהחלט בטוח שכתבי הקודש מסבירים את עצמם. תוכנם ברורים לכל אחד ואחד. יתר על כך, אני בטוח כי יש להבנם כמו שזה כתוב חוץ מהמקרים שבהם מדובר על נבואות. ומה לגבי נבואות התנ"ך? לפעמים הנבואות מוצגות בצורה סמלית. איך במרבית המקרים הנבואות מאוד מדויקות. לדוגמה, הנבואות
על לידת ישוע, חייו ומותו. אותו דבר קורה היום. מצב העולם היום תואם לתיאור אחרית הימים שבמקרא. אני בטוח שאנחנו חיים בזמן הזה. הנבואה של דניאל אומרת שישוע חוזר לארץ שוב, וזה יקרה ממש בקרוב. אדוננו מגיע, בואו של ישוע הולך וקרב. האם אינכם מוכנים לפגוש את המשיח? ויליאם מילר חקר את הנבואות מספר דניאל, והגיע למסקנה שישוע מגיע לארץ בעוד כמה שנים. הוא החל להפיץ את הבשורה הטובה הזאת. אנשים שמעו בקולו והצטרפו לתנועה שנוסדה בעקבות הנאומים של מילר. האנשים הללו נקראו אדוונטיסטים. אדוונטוס בלטינית משמעותו הגעה. יותר מ500,000 אנשים הצטרפו לתנועה. באחת האספות הגדולות של התנועה, נואם סמואל סנואו אמר כי ישוע אמור להגיע באחד התאריכים החשובים לעם היהודי. לפי הנבואה בספר דניאל, הוא חישב שישוע יגיע ביום כיפור של שנת 1844. הוכחות ברורות יש לכך שבי' בתשרי החודש השביעי של היהודים נופל על ה-22 באוקטובר 1944. פחות מ3 חודשים יעברו והישוע יבוא לקחת אותנו. האם לא הגיע הזמן לחזור בתשובה ולפנות לאלוהים? בואו ונתכונן. אמן, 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 אמן.